שלום לכם, אנחנו בסדרת שיעורים על מסילת ישרים באמצעות שיטת ההסברה של ימימה. הרמח"ל מנסה לשכנע אותנו שישנה חשיבות מאוד גדולה לעבודה פנימית. הוא מביא את הפסוק של שלמה המלך, אם תבקשנה ככסף וכמטמונים תחפשנה, אז תביא נראת השם. כלומר, יראת השם, ההתייחסות לנשגב, דורשת מהאדם חיפוש, כמו שמחפשים אחר דבר יקר. והוא מרחיב ומסביר לנו. ישנה חשיבות מאוד גדולה להקדיש זמן להסתכלות הזו, כי האדם כל הזמן מתרחק מהעיון במהות החיים, ועושה כל הזמן בזוטות ובדברים מסביב לגרעין. על זה מצטט הרמח"ל משפט נוסף. מאיוב, הן יראת השם היא חוכמה, וחכמים הסבירו שהמילה הן ביוונית פירושה אחת. כלומר, יראת השם זהה לחוכמה. כלומר, החוכמה היחידה היא יראת השם. מה המשמעות של יראת השם, שזו מילה בעלת אופי דתי, לשפה העכשווית שלנו? יראת השם, הכוונה, התייחסות אל המציאות הפנימית. לזכור את העולם הבא, פירושו לזכור את הנשמה, כלומר לזכור את המציאות הפנימית שלנו, ולפעול מתוך זכירה של המהות. ואומר לנו הרמח"ל, זאת החוכמה היחידית. כלומר, הרב קוק גם באורות הקודש מסביר שכל חוכמות החול הם הכנה והצעה, כלומר בסיס, לאותה חוכמה, חוכמה פנימית שנקראת יראת השם, ואצל הרב קוק לפעמים היא נקראת הסתכלות פנימית. בשפת ימימה נקרא לזה, התקרבות למהות. אנחנו רוצים לפעול מתוך התקרבות למהות, ולכן מתאים לנו הפסוק, הן יראת השם היא חוכמה, שרק החוכמה היא המהות. מהי החוכמה? החוכמה היא קודם כל הכרת האני הפנימי. אנחנו יודעים, הרב קוק מדבר על המשפט שאמר יחזקאל, ואני בתוך הגולה. האני של האדם בדרך כלל נמצא בגולה, בגלות, הוא נמצא מחוץ לקיום. אנחנו נופלים להתנהגות שבה חיצונית, שהיא לא בדיוק מה שרצינו, והרצון הפנימי שלנו רוצה לזכך את המציאות שלנו, לברר אותה ולרומם אותה. אנחנו רוצים לפעול מתוך מציאות יותר פנימית, יותר איכותית, מתוך יראת השם, כלומר מתוך הסתכלות פנימית. מדוע אנחנו לא יודעים בצורה ברורה את הדברים? מסביר הרב קוק במוסר אביך, שחלק ממוסר אביך, לפחות החלק הראשון שלו, הוא סוג של פרשנות על מסילת ישרים. שם הוא מסביר שאנשים יודעים את השמות, אבל לא יודעים את המהות. נגיד שאני אומר אהבה, כל אחד יודע קצת על אהבה, אבל הוא לא יכול לדבר רבע שעה רצוף על אהבה, כי הוא לא העמיק בנושא הזה. רק התבוננות מסוג מסוים יכולה להביא אותנו להעמיק בנושאים הללו. זאת התבוננות פנימית, שנקרא לזה בלעז אינטרוספקציה. כלומר, התבוננות שבה אני לוקח זמן להסתכל על המערכת שלי. בלשון ימימה, בעצם אנחנו נקרא לזה היש הנמצא. אדם צריך ללמוד את המערכת הפנימית שמתוכה הוא פועל. המערכת שבה אתה חי בנויה מחלקים. יש בה הרבה חלקים, כמו ביטחון עצמי, אהבה, זהירות, רצינות, הומור, הרבה הרבה חלקים. ואדם צריך ללמוד להכיר את החלקים שלו. הכרת החלקים דורשת מאדם התבוננות. בעזרת השם, אנחנו בשיעורים הבאים נלמד על שתי מערכות מנוגדות שאנחנו מתמודדים איתן. מערכת אחת היא מערכת השלמות שבנו, שנקראת מהות, והיא טובה. ומערכת הזו היא פועלת בצורה הכרתית, בצורה אוכותית, לפי הרצונות הפנימיים שלנו, שהקדוש ברוך הוא נטר אותם בתוכנו. ומולם, מערכת שנייה שחוסמת אותה ומאמאמת אותה, מחלישה אותה, שהיא נקראת המיותר. אלו הדברים שמיותרים לקיומנו. בשפה דתית נקרא לזה, לטוב נקרא יצר הטוב, לרע נקרא יצר הרע. למעשה, השלמות נמצאת בתוכנו, אבל ישנה מערכת שלמה, רבת חלקים, שיושבת על המערכת הטובה, על כל חלקיה, וחוסמת אותם. אם כן, אנחנו צריכים ללמוד להתמקד בטוב ולא במיותר. יום טוב לכולם.